חילי, חילזון. כתבה ריקי זקן. חילי, חילי, חילזון. כל היום רוצה לישון. מטייל לאט לאט. מכניס, מוציא את מה שושב. משושב דקים דקיקים, נמתחים ומתכווצים. חילי חילזון מציץ. חילי חילי באה שמש, הוצא הראש, ארענה נמש. כי נגמרה לה התרדמת. חילי חילי חילזון בקונחייה נכנס לישון. נגמר הקיץ, הגיע הסתיו. חילי יכול אתה לצאת עכשיו. שמש חורפית, חילי חילזון מציץ. מותח משושים, מתנער ומתעורר. זוחל, זוחל ומטייל.